Yali, גולטה. טוב, היי לכולם. עקב הפרסום שחטפנו בבלוג הקודם, התחלנו לעשות לכם עוד עול, לא עול, בבלוג. בבלוג הכנת שבת. כדורי שוקולד, יפה שלי. טוב, אנחנו נתחיל בלרסק את הביסקוויטים. טוב, בזמן שעוד היה מהממת מרסקת את הביסקוויטים, אני בתואר, תואר בואי, ממיסות את השוקולד, בתקווה שאפשר להמיס בקוס הזאת. תרשמו לנו בתגובות אם מותר להמיס בקוס כזאת. כשחבר שלה מעצבן אותה. טוב, בואו איתנו לחמם במטבח את השוקולד. בואו תראו את המטבחון היפה והנקי. וואו! עכשיו הנה הודעה המקצוענית שלנו. לא, זה תקין, זה מדהים. אבל זה דוחה. לא, תגידי להם עכשיו שאתה... לא, זה לא, אל תנסו את זה בבית, אני לא צריך להסתפק. אתה מסתפק, לא, למה, תראו איזה יופי. טוב, עוד היה חייב להיות שוקולד, ועכשיו היא כאילו ממש בטוחה שזה יצא כאילו טעים, ואנשים יאכלו את זה, וכאילו, מי מספר לה? טוב, בשלב השפיכה. עכשיו אנחנו שופכות את השוקולד. יש פה עוד אחד. טוב, הנה אנחנו מערבבות. טוב, זה אומנם נראה דוחה, אבל טעמנו וזה טעים. טוב, עכשיו אנחנו שמנו קקאו. טוב, עכשיו אנחנו מוסיפות טיפה סוכר. שודה לו, תראה. מה, תפגרת? טוב, עכשיו אנחנו מתחילות בשלב הגלגולים. הנה. כן. תעשי, תעשי גם. תעשי, זה זוכה. תראו איזה יפה, עשיתי איזה יפה. כדררתי. וואו! איזה מקסים. טוב, נחזור אליכם, תוצאה הסופית, כי אין זמן. טוב, עכשיו אנחנו ניתן. טעים, טעים, שבת שלום.